שאנן הוא עמד בקצה החדר, בחור כזה יפיוף מחייך בכל מילה. אשרי כזו שלווה שהכל יהיה בסדר, משהו שבו אמר לה כן שהוא רק בשבילה. כמו עמוד איתן אני ניצבה בקצה החדר, יוצאת הירח היא תזיז ממסלולו. קובעת את הכל וכולם אומרים בסדר, משהו שבא אמר לו כן שהיא רק בשבילו. משהו שבו אמר לה כן שהוא רק בשבילה. אותו לוליין שנשאר יציב על חבל, ידעת לסובב את גלגל המזלות. בוחרת רק בסיק ישר ממילא הבל, משהו שבא אמר לו כן שהיא רק בשבילו. ידיים, משהו בכם אומר לנו שיהיה